Stein soll aus der Maluhe. אהה, ראיתי את כולכם. שמעון, פנחס, מרים וג'יי. ארבעתכם הולכים אחורה. אחת, שתיים, שלוש, תג מלוח. ראיתי את זה, פנחס. זזת? אתה הולך אחורה. אין מה לעשות, חמוד. אתה יודע שזה החוקים. ראיתי אותך. דוד אבנר! את באה? הכנתי את החדר לדוד אבנר? לא. הלך עלייך. הנה את, איפה היית? בואי, תסגרי לי את זה. סידרת חדר לאבנר? עוד לא. נו, נו, דבר אחד אני מבקש ממך, הוא עוד רגע פה. טוב, בסדר, אמא, אני הולכת. תרגי, אני הולכת. טוב, תביאי לי מים. אמא, דוד אבנר לא מגלה לי מה יש בשקיות. מה נשמע? שלום, מה קורה? טוב שנזכרת להגיע, עוד מעט הבדלה. רגע, מפקדת, סבלנות. ראית איזה שמלה יפה? כן, מה זה? תעשי סיבוב. מה שלום, אמא? בסדר, היא שלחה לחלות, תפתה מלא. מצטער, נצטרך להתמודד. טוב. עברנו דברים קשים מזה. מה עם אבי? איך בכנס? איפה הוא בכלל? לונדון, לא יודעת. לא דיבר איתי מאז שהוא נחת, ישר תחיל עם ההרצאות. שלום גם לך, נועה. שלום. נועה, את לא רוצה לראות מה קניתי לך? לא, אין לי זמן. תגידי, את מוכנה להיות נחמדה? תודה רבה. זה לאן את הולכת? תגידי, מה עם החדר של האבנר? אני יודעת מה יש לה, מסתובבת עצבנית. בסדר, אל תקחי איזה קשה, נו. כל הזמן עצבנית, כמו איזה פקעת. גיל, מה אפן, תכלס. אבל תיזהרי, את נהיית דומה לאימא. לא, אתה. טוב, אני לא מתאפקת. מה? מה שמעת? מי האומללה? הבת של גרינברג. איזה זאת אימא? לא. הכועסת? כן. ועכשיו אני צריך לבטל עוד דייט. מבינה? מפחיד. ואת לא מאמינה, זאת מישהי שהייתה איתי ביסודי. אפילו מנהל היה מפחד לעמוד ליד איזה מבט היה לה, את מתה. מגיע לו. כינוח. נו, דווקא חושבת שמתאימה לך הכועסת. נראה לי שיש לי מספיק כועסות בחיים שלי. לא מספיק, תפסיקי להיות כזאת כבדה, צוחקים איתך. לאן את הולכת? תנקי את זה תכף ומיד. בסדר, זה אשמתי, אני אנקה את זה. נינה, אני אנקה את זה. למה את לא נזהרת? בסדר, תראי לי. אני בסדר. נועה!
את כועסת? החלטת לשחק איתי. שנינו יודעים שאין לך באמת אומץ. אוקיי. טוב. אני לא באמת צריך אותך. תהני. תהני.